שלום, אנחנו חבר'ה משוגעים, והיום אנחנו משחקים קוקי קליקר עם קול, אבל לא עם איכות טובה. או זה. בוא נקרא למאפייה שלנו. באנגלית, כן זה כן. רגע, לא רואים. החבר'ה לא, עדיין לא רואים. חברים משוגעים. רגע, משוגעים. חבר'ה משוגעים. עוד לא רואים טוב, אבל יאללה, בסדר. החבר'ה המשוגעים בעיקר. יאללה. בוא נעשה רנדום. אנחנו לא יודעים מה זה יהיה. וון פורטל. קרמבלי קומפיוטר. יאללה, נו, די, פשוט תפעיל. אוקיי, החבר'ה המשוגעים. תחזור לכם כשהשם יהיה מוכן. החבר'ה המשוגעים. עברה שעה, חזרנו לכם. מה עשית? סתם. עוגיות. נקלז, אל תיפלי. זה לא טוב ליפול. עוד עוגיות. אני רוצה כל כך הרבה עוגיות. תראו כמה הן עולות לו. שדרוג. תודה. לשנייה אנחנו מקבלים 0.2 שזה גרוע. 0.2. קיבלנו הישג על לשנות את השם. איזה מדהים. 100. בוא נקנה לנו סבתא. אנחנו כל כך עניים מה שאנחנו קונים את הסבתא שלנו. הנה, עכשיו תראו איך זה מבשל. היא מבשלת לבד. תראו. קסם. הבא תקנה לחצן ב100. הנה, עכשיו תקנה את השדרוג של הלחצן. זה. בזבז לי קצת. וואו. עוד מעט אנחנו נוכל לקנות, אני לא אגיד לכם מה, אבל נוכל לקנות משהו. טם. אני בחיים לא אגיד לכם. זה עולה המון. בוא נקנה לנו איזה, רגע אני אחכה 200 משהו. מה קנית? עכשיו יש לנו 3 סבתות, איזה בן אדם מוזר אנחנו. יאללה. כמה זה עולה? וואו. שוגעים קצת. תראו מה המחיר המשוגע של זה. תראה להם מה המחיר. תראו. 500. רגע, אני רוצה לקרוא, זה לא מעניין. טוב, זה חשוב, אבל זה לא מעניין. בוא נראה מה קורה בסטארט שלנו. אוקיי. יש לנו... תראו, זה כל ההישגים שיש לנו. נלך בבופ. יש לנו הרבה. נו די. יאללה. תעבור למשחק. הללויה. אני מחייב. יא מתפוצצת. קצת מקום בכיסא. מקום בכיסא. וואו! מה? יאללה נו. מה קורה כאן? אני נצא גם את זה. איך עשיתי את זה? שנייה אחת. חזרנו לכם ו... קנה. תראה. זה בזבז לנו את כל הכסף, אבל היי, למי אכפת? +4. אני מכור. זה היה מטורף. בוא נחסוך ל1100 כדי לקנות פארם. פארם וחווה. בוא נחסוך ל2,100. למה? גם השדרוג. של הלחצן. יאללה. לא, של הסבתא. לא, עדיף של הלחצן. תראה, 1,100 אנחנו יכולים להגיע בקלות. רגע, כמה זה? לא, אני אראה לך. מה?
אתה רואה כמה זה עולה? 100,000. אז עדיף לנו דווקא... עכשיו צריכים לחשוף... יאללה, תקנה את ההפתעה החדשה, פארמה. קלרנו? יאללה, נו, לא, פארמה. זה יפה. מה זה? תראו זה חווה. שנייה. חזרנו אליכם? וויפ. חכה, תלחצי על הדבר הזה שנמצא פה. על מה? בזבזתי? אני לא יודע מה קרה, אבל קרה משהו. תקנה! את זה עוד זה? אתה יקר. יקר? מה אמרתי? בוא נחסוך ל-12,000. מה אתה עושה? אוקיי, זהו גזע. לא, היא רק הוסיפה. מה? בגיל! זהו, הרס לנו את הסרטון. כן! גרוע. די. גרוע, סתם. מה זה? יש פה משהו. עשה משהו, אני לא יודע מה זה עשה. יש לי הרגשה שכל הזמן זה לא הקליט. רק יש לי הרגשה. מה זה הדבר הזה פה למטה? זה בטח מיץ דם או לבה. רגע, אנחנו נותנים עוגיות מילה. תקנה את המערוך. לא. תקנה עכשיו. תקנה. די. הבנתי מה אתה מתכנן. תחמן. הייתי חייב. פתאום אתה רואה אותי מסתכל על מדפסת. אגב, מדפסת קלט, סתם לא. מעניין כמה עוגיות אנחנו יכולים להכין. רגע, תעזוב שנייה, אני רוצה לראות כמה עוגיות נכין בלי זה. די הרבה. תחץ כבר, חתיכת חוליגן. תקנה מלא קורסרים. מלא קורסרים. אתה רואה, זה אהבה. לא... שנייה, עצור רגע. אומייגאד, יש לנו כל כך הרבה. תראו את זה. רגע? מה? באמת לא נגענו, ורק השתדרגנו טיפה. גם הזפתות. 2 עכברים. מה? סתם! עבדנו עליכם! תקנה כבר את המערוך! תקנה את המערוך. גנב מסריח. למה אתה לא קונה את המערוך? לא הסגול, הרגיל. כן, אני יודע. לא. טוב, חכו שנייה. תקשיבו, אנחנו עומדים לסיים פה את הסרטון, כי הוא מתחיל להיות קצת ארוך. סליחה על זה. קיצר, מקווים שנהנתם. אם כן, תנו בלייק, תרשמו בערוץ כאן למטה, ותזכרו, כל הרשומים הם לכם!